שלום. הכבד והכליות הם המסננים החשובים ביותר בגוף לניקוי רעלים. עקב אורח חיים לא בריא, נוצר עומס רעלים על הכבד והכליות, שגורם להצטברות של רעלים בגופנו ולתופעות לוואי כמו השמנה, עייפות, חולשה, כאבי שלד, כאבי ראש וכדומה. לכאן בדיוק נכנסת ההרדיולוגיה. עם ניסיון של מעל 15 שנים בתחום ואלפי אבחונים של כל סוגי צבעי וגווני עיניים, פיתחתי תערובת צמחים ייחודית שמתאימה לכל סוגי קשתיות העיניים. תערובת הצמחים נקראת אירידו קליר. מופקת מצמחים באיכות הגבוהה ביותר, מחומרים טבעיים בלבד, ללא סוכר, ומיוצרת בישראל ברשיון משרד הבריאות עם כשרות חתם סופר. אירידו קליר טובה גם לאנשים צעירים ובריאים כטיפול מונע ולירידה במשקל. לכולנו מגיעים חיים בריאים, מענים ומאושרים. תנו להרדיולוגיה לאפשר לכם אותם ובכל גיל.